세라. 카모미드가가. אתה רואה שהכל מתרסק. זו הרגשה שהכל מתרסק, שהיינו שלושתנו מקשה אחת. תמיד שמחנו וטיילנו והכל מתרסק. תראי, עם כל האופטימיות שלי, אני... וכולם רואים המצב שלי. וכולם יודעים מה המצב של החטופים. פתאום אתה, יש לך פחד להישאר לבד. להישאר לבד בעולם. אני מאחל לעצמי שתהיה לי המשכיות, שנועה תחזור. אבל אני סומך על הקדוש ברוך הוא. קרו ניסים בעולם, היו ניסים. יהיה בסדר, נראה, יהיה בסדר, בעזרת השם. הלוואי, הלוואי. יהיה בסדר, תאמיני שיהיה בסדר. יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. הלוואי.